אני רוצה רגע להבין. אני לא בקיא בפוליטיקה של תמשיך. הנושא הקודם שדיברנו עליו, שצריך להתחיל את ההתחלה ולעשות טאפה וכל זה, אתה צריך לבוא דרך אריה, אז מה, הוא יעצור אותנו? הוא לא יאפשר את זה? איך נעשה את זה? הוא, אני אומר לך, הוא אוהב אנשים... לא, אבל איך נעשה את זה? שבאים אנחנו נגיש את הבקשה על מנת לקדם... ואני רוצה להגיע לזה. עוד פעם. ואני אומר אנחנו לך, צריכים לעשות פעם את זה שעברה רק הוא דרך תבע העירייה? דברי. הם כבר חייבים. בוא נקיים, מה שאני מציע תזמין פגישה, ונשכנע אותו, זה דבר. אנחנו נלחץ אותו בנושא הזה, בשביל זה נבחר. לא בשביל להגיד לו לדבר וללך הביתה. הציבור הזה בחר בו עליו. מושבים על משרד הבריאות והסכימו. רוצה מים לא מושבים, רוצה מים שפירים, במחיר חקלאי. זה לפה או למעלות? מעלות, לא, זה המשקיע. מה שהוא רצה, לא, הם רצו אבל לא גם, אז הם רצו גם למטה. אם אנחנו מוצאים מים שפירים, לא השארנו את זה. כי אם אנחנו צריכים את זה,